התוכנה הראשונה שאנחנו נציג כמצוינת להסרת רקע מתמונה בצ'יק צ'אק היא פוטורום. תוכנה באמת מדהימה, שגם מסירה בקלות וגם מאפשרת לנו מספר אפשרויות. אנחנו תכף נציג את זה הלכה למעשה בתוכנה עצמה. תוכנה חינמית במסלול של הסרת הרקעים. כלומר, יש לה גם אפשרויות של שדרוג. אנחנו כרגע נתמקד באפשרויות החינמיות שלנו. אני ברשותכם כרגע אכנס לתוכנה. זוהי התוכנה, אני כבר העליתי את התמונה וניקיתי, ותכף אני אראה לכם איך עשיתי את זה. אני מוחקת את התמונה. לוקחת את המסגרת של המסך הצידה כדי שתראו במה מדובר. כאן מופיע הסמל של התוכנה. פה יש לי טמפלטים. פה מספר האפשרויות. אני יכולה להציג את התמונה שלי על רקע לבן, על רקע שחור או רקע שקוף. שימו לב, אני גוללת רק לרגע שפע של אפשרויות. פשוט מדהים להכניס את התמונה שלנו לרקעים שונים, חלק בתשלום, חלק חינמי. איפה שיופיע המילה פרו, כמו כאן, זה בתשלום, איפה שלא מופיע זה חינמי. בקיצור, יש פה, וואו, אני כל פעם נדאמת מחדש על מגוון האפשרויות שעומדות בפנינו כאן. אנחנו כרגע נעשה את מה שלשמו התכנסנו כאן. נעלה את את התמונה שלנו. ברגע שאנחנו נכנסים לאתר בצד ימין, יש לנו אפשרות להירשם, sign up, למי שכבר נרשם ורוצה להיכנס שוב פעם, זה log in. מי שרוצה לשדרג ולקבל את כל מה שהאפשרויות של הפרו, upgrade to pro, אני עשיתי בדיקה קטנה על מה הדבר הבסיסי שהפרו מאפשר, אז הוא מאפשר להסיר את הלוגו של האתר, משמע שכשאנחנו נוריד תמונה, למטה למטה יהיה כתוב. לי זה לא מפריע, אני אמנם מסירה את זה בתוכנות אחרות, אבל גם אתם תוכלו להסיר את זה אפילו בתוכנת קנווה, בפשטות, באיזשהו קרופ קטן. בכל אופן, אנחנו מתחילים עם המשימה שלנו, סלקט פוטו, בחר תמונה. אני נכנסת לדאונלוד שלי, בוחרת את התמונה, מעלה אותה. המערכת כבר עובדת. בבקשה, היא הציגה לי את התמונה. כרגע אני רואה אותה ברקע לבן. ויש לי כאן שלוש אפשרויות, כפי שאמרתי, בסיסיות. יש לי רקע לבן, הרקע שחור ורקע שקוף. בואו נתרגל. הרקע הלבן זה מה שנמצא כרגע על המסך. הרקע השחור זה מה שמופיע כעת. והרקע השקוף, בבקשה, אנחנו נראה מה שנקרא גריד. משבצות כאלה הן בדרך כלל סימן שאין לנו רקע. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נוריד אל המחשב ונוכל להשתמש בתמונה. שימו לב, יהיה לכם איזשהו חתימה קטנה. בואו נעשה תרגול. אני מורידה את זה. אני נכנסת. ואני רואה איפה זה מפריע לי. בבקשה, בצד ימין מופיע פוטורום. מה שאפשר לעשות, זה פשוט באמת להכניס את זה לקנווה ולקצר קצת את הגובה ולנקות. מי שזה ממש ממש חשוב לרוצה חיים הרבה יותר קלים, יכול להצטרף לפרו כמובן. הכל תלוי באמת כמה זה חשוב לכם ואיפה זה מופיע ביחס לעיצוב שלכם. אני חוזרת בחזרה לאתר, וכפי שאמרתי, אני אתן עוד שתי אפשרויות. בבקשה, אני אומרת לו apply new template, תחיל טמפלט אחר. בבקשה, התמונה שלנו משתלבת עם הרקע של 2023. מדהים בעיניי. אני יכולה לשחק עם הגודל של התמונה, להזיז אותה. אני יכולה לשחק עם האלמנטים שניתנים לשינוי. אלמנטים שניתנים לשינוי תמיד יופיע עם אפשרות של הזזה. ואני יכולה פשוט להוריד אותה אל המחשב. כמובן שיש לנו עוד המון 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 אפשרויות. שינוי צבעי הרקע בקלות ובמהירות. כפי שנרצה, אנחנו יכולים להוסיף טקסטורות, אנחנו יכולים ליצור פילטרים, וואו, מדהים. שימו לב איך שהתמונה השתנתה לחלוטין. משמע, אנחנו יוצרים ייחודיות, אנחנו יוצרים מה שנקרא טון משלנו.
ולהוריד אל המסך ולעשות עם זה שימושים שונים.